מהם? הם אומרים שהשופים הקואליציונים לישיבות יפגעו בכלכלה הישראלית. איך את אומרת? הם לא קיבלו כלום. סך הכל מדובר על שוואה, שרת כיפוח. אף אחד לא קיבלו כלום. בואו שיהיה לכם ברור. מדודות החינוך לא קיבלו. השר גולדקנופ, מה עם? השוואה בכלל, גם זה לא. אז מאיפה מגיעה הביקורת של האוצר? הכסף יתקבל, נכון? באוצר לא מבינים את התמונה? באוצר מבקרים את סכומי כספים הללו שאתם מבקשים. מה האוצר זה בניין? אני... מה עם חוק הגיוס, השר גולדקנופ? מה עם חוק הגיוס? השר, אין חשיבות ללימודי ליבה? די. אז איך זה יקרה? אנחנו נקבע מהליבה, לא מיישום חוץ לארץ. פה יקבעו מה זה הליבה. מה עם חוק הגיוס? אתם עומדים על זה? אנחנו